ספריית הקלטות, לראות את הקלטת של הקורס. כל יום חמישי בבוקר, באופן כללי, יש הקלטת של השבוע. כך שמחר בבוקר תהיה קלטת של היום ויום, מה זה, מיום שני. אוקיי? אוקיי, נחזור להסתברות. עכשיו, היה לנו ביום שני החוק הזה שקראתי לו חוק המכפלה. בחוק המכפלה הייתה פשוט כתיבה אחרת של ההגדרה של הסתברות מותנית. ההגדרה של הסתברות מותנית הייתה שהסתברות ש-A בינתן B זה היחס בין ההסתברות של A חיתוך B על ההסתברות של B. אז אני כותב את זה בצורה אחרת, זה נותן לי דרך לחשב הסתברות של חיתוכים, אם במקרה אני יודע הסתברויות של הסתברויות מותנות. עכשיו בואו ניקח דוגמה לראות איך להפעיל את זה. וזאת אולי הדוגמה הראשונה הכמעט אמיתית בקורס הזה. עכשיו נראה דוגמאות מהסוג הזה כמה פעמים במשך הקורס. אז יש כאן, יש כאן סיפור כזה, אוקיי? נכנס כאן משהו, נכנסים מים, לא יודע, צריכים לצאת פה. יש שתי מכונות באמצע, מכונות עובדות בהסתברות מסוימת, לא עובדות בהסתברות אחד מינוס זה. עכשיו, כדי שהמים יעברו מצד אחד לצד שני, הם צריכים מסלול, הם צריכים לעבור או את המכונה מספר 1 או המכונה מספר 2, לא צריכים לעבור את שניהם. אז מספיק שאחד מהמכונות האלו עובדות. אז זו בעיה הראשונה של רשתות מחשבים, של מה שאתה לא רוצה. עכשיו, נניח שמישהו נותן לנו את המידע הזה, שנאסף במשך הזמן. מכונה מספר 1 עובד 90% של הזמן. אוקיי? 95% של הזמן שאחד פעיל, גם 2 פעיל. ו-80% מהזמן שאחד לא פעיל, 2 עדיין פעיל. אוקיי? זאת אומרת שהפעולה של 2 או הפעילות של 2 תלויה איכשהו במצב של 1. ומה שמעניין אותי זה מה בגדול הסיפור פה של הסתברויות. יש לי כל מיני אפשרויות, 1 עובד, 2 לא עובד, 1 כן לא עובד, 2 כן. יש 4 אפשרויות סך הכל. אני רוצה קודם כל לחשב את ההסתברויות של כולם. ושתיהן יכולות לעבוד ביחד, שתיהן יכולות להתקלקל ביחד. זאת אומרת, יש פה 4 אפשרויות, כן? זאת אומרת, עובד, לא עובד, מול עובד, לא עובד. ואלו הנתונים שנתונים לנו. אז אני יודע שאחד פועל, לא פועל, ב-90%, 10%. כן? זה הנתון הראשון. מה עוד אני יודע? בינתן שאחד עובד, כן? בינתן של אחד עובד, אז 2 יעבוד 95% של הזמן. אז פה אני אומר שבהינתן שאחד עובד, 95% של הזמן גם 2 עובד. עכשיו, מה ההסתברות ששניהם עובדים? כן, זה מכפלה של שתי הסתברויות. כי זה ששניהם עובדים, כן, איפה זה זה פה, ההסתברות ששניהם עובדים זה גם הראשון, גם השני, ההסתברות של A ו-B, זה הסתברות של A בינתן B, כפול ההסתברות של B. זה ההסתברות של B נגיד, זה ההסתברות של A בינתן B. אז אני פשוט מכפיל. עכשיו אני יכול לגמור את כל העץ. מה עוד אני יודע? 95% הזה אומר לי מיד 5% פה. בינתן שזה עובד, 95% זה 2 עובד, אז 5% שזה לא עובד. אז 90 כפול 5 זה 0.45. מה עוד נתון לי? 10% האלו לא כתוב לי פה, אבל מופיע, כי 90% זה עובד, אז 10% זה לא עובד. אם 2 לא עובד, אז נאמר לי 80% מהזמן
שאחד לא עובד, שתיים כן, אז זה ה-80%, וזה אחד מינוס 80%, 20%. עוד פעם אני מכפל. אז עכשיו יש לי ארבע מאורות בסיסיים, כל אחד עם ההשתברות שלו, וזה בהחלט לא מרחב שווה השתברות עכשיו. אז אם אני רוצה עכשיו ללכת הלאה ולחשב משהו כמו מה ההסתברות שהמערכת בכלל פועלת, אז ההסתברות שהמערכת פועלת, איך היא יכולה לפעול, טוב, פשוט נשאר עם זה דקה, היא יכולה לפעול אם אני יכול לעבור פה או אם אני יכול לעבור פה, או בשתי הדרכים. שיהיה פתוח לי לפחות אחד מהמקומות. כך שעכשיו ההסתברות שיש מעבר מצד אחד לצד שני, זה בעצם ההסתברות שאו אחד עובד, או שתיים עובד, או שניהם. אז זה קל לחשב. ההסתברות של A איחוד B זה ההסתברות של A פלוס ההסתברות של B, מינוס ההסתברות של החיתוך. ההסתברות שאחד עובד זה פסיק 9. ההסתברות של 2 עובד. עכשיו, ההסתברות של 2 עובד, זה לא היה חלק של הנתונים הבסיסיים. כן? אחד זה היה בנתונים הבסיסיים, אבל 2 לא. אז איך אני מגיע להסתברות של 2 עובד? 2 עובד, אני מחלק לשני חלקים. זה 2 עובד ואחד עובד, 2 עובד ואחד לא עובד. אז אני מסכם שתי השתברויות, ושתי השתברויות של 2 עובד, זה זה פלוס זה. אז ה-8.55 ו-0.80. ואני צריך להוריד מזה את ההסתברות של החיתוך. החיתוך ששניהם עובדים, שניהם עובדים זה איפה? זה למעלה זה 8.55. סך הכל הסתברות של כמעט אחד שהמערכת פועלת. זה כשלא שניהם לא עובדים. סליחה? זה כשלא שניהם בפייל. שלא שניהם בפייל. כן. יפה, אז יכול לעשות מה שיש לי, כן, לא ראית, הרבה יותר פשוט. אז זה עוד דוגמה, כן, שלפעמים זה הרבה יותר פשוט, לא לחשב ההסתברות של מאורה מסוים, אבל אחד מינוס ההסתברות של המשלים. אז המשלים פה זה אחד מינוס ההסתברות שאין מעבר, ואין מעבר שיש שניים במצד של פייל, ושניים במצד של פייל, יש לי כבר. אז אחד מינוס זה, זה 0.98. תודה, לא שמתי לב לזה. איך קוראים את הדוגמאות האלה ביחס למוסחה שאתה קודם, כפי של איך איתו? אוקיי, מאיפה נכנס, אז השאלה היא מאיפה נכנס הנוסחה, כן, של P של איך איתוך B זה P A בינתן B כפול P של B. כאן זה הסתברות ששניהם עובדים. אז מה ההסתברות ששניהם עובדים? זה ההסתברות שהשני עובד בהינתן שהראשון עובד, כפול ההסתברות שהראשון עובד. שווה ההסתברות שהראשון עובד, זה ה-90%. ומה שהיה נתון לי, היה ב-95% של המקרים שאחד עובד, זה גם השני. אז זה ההסתברות שהשני עובד בהינתן שהראשון עובד. וכאן נכנס נוסחת המכפלה. בעצם 0.855 זה פי של איך איתו פי. כן, אז 0, אז אני אחזור על הכל, קודם כל לאלה בשורה האחרונה שלא שומעים, אבל גם לדורות הבאים, שלא קולטים אף מילה, כן, חוץ מהמילים שלי. אז 0.855 זה בדיוק ההסתברות של A חיתוך B. כאשר A זה שהראשון עובד, B זה שהשני עובד. אפשר גם לשאול שאלות אחרות, טיפה יותר מסובכות, אבל די מעניינות. למשל, נניח שמה שאני רואה זה שהמערכת עובדת. אם המערכת עובדת, זה לא אומר ששני המסלולים פתוחים. זאת אומרת שלפחות אחד מהם. עכשיו, מה ההסתברות שנגיד המסלול המסלול העליון לא עובד, כאשר המערכת בגדול כן עובד. מה ההסתברות שבינתן שהמערכת עובדת, מה ההסתברות שפריט מספר אחד לא עובד?
אז בעצם מה אנחנו שואלים שם? אנחנו שואלים מה ההסתברות של מה? ש-A, שאחד במצב של fail, בינתן שהמערכת עובדת, ש... טוב, ובאיזו שפה כבר לעבוד, כן? מערכת עובדת. עכשיו כאן זה הסתברות של שניהם, שאחד במצב של fail, ומערכת עובדת. על ההסתברות שהמערכת עובדת. עכשיו, מה זה אחד במצב של fail והמערכת עובדת? זה יכול לקרות רק בדרך אחד. שהשני, כן, שהשני עובד. אז אנחנו במצב שהראשון במצב של fail והשני במצב של פעיל, אז זה 0.80. אז זה 0.80 על ההסתברות שמערכת עובדת, וזה מה שחישבנו כאן, זה 0.98. וזה בערך, אני יודע, מה זה בדיוק? אבל זה משהו כמו 0.82, 0.83. כן? ככה במערכות האלו כבר אפשר להתחיל לשאול כל מיני שאלות מעניינות. ברגע שיש לי תיאור של המערכת, זה שאני רואה שהכל עובד, אני יודע משהו על הפריטים, כן, מידע שאספתי במשך הזמן, עכשיו אני יכול להגיד, זה שאני רואה את המערכת הכוללת, מה ההסתברות שהפריט מסוים בתוך המערכת עובדת או לא עובדת. עכשיו, עד כאן דיברנו בגדול על מאורעות שהם תלויים אחד בשני. שבינתן B זה אומר לי משהו על A, בינתן A אומר לי משהו על B. יהיו מקרים שאחד לא אומר לי שום דבר על השני. אם אני מטיל שני מטבעות, אז המטבע השני, איכשהו התוצאה של המטבע השני, לא קשורה לתוצאה למטבע הראשון. אז איכשהו אני רוצה לבנות מודל מתמטי לזה. והמושג הוא מושג של אי-תלות. ואני אקח הגדרה של החילה לא נראית הכי טבעית, וההגדרה... טוב, אז אי אפשר הכל ביחד. אוקיי. וההגדרה היא שאני אגיד ששני מאורעות הם בלתי תלויים, independent, אם ורק אם ההסתברות של החיתוך זה מכפלה של הסתברויות. עכשיו, יש הגדרות הרבה יותר טבעיות מזה. למשל, ההגדרה יותר טבעית זה להגיד ש-A ו-B הם בלתי תלויים. אז הסימן הזה של אורתוגונלי, זה יהיה הסימן שלי לאי-תלות. אז זאת אומרת ש-A ו-B הם בלתי תלויים, אם ורק אם. עכשיו, הגדרה יותר אינטואיטיבית. אם אני הולך לחשב את ההסתברות של A בהינתן B, אז ההתניה על B בעצם לא נותנת לי שום מידע על A. אז ההסתברות של A בהינתן B שווה להסתברות של A. אז זאת ההגדרה הטבעית לאי-תלות. תוספת מידע לא משנה הסתברויות. אני יכול לדרוש גם עוד דבר, שהסתברות של A בינתן B משלים לא אומר לי שום דבר. זאת אומרת, אתה אומר לי ש-B קרה, אתה אומר לי ש-B לא קרה, זה בכלל לא משפיע על הסתברויות. Okay? מה שאני מעדיף כהגדרה, כן, זה ההגדרה הזאת. כן? Okay? זאת אומרת, הזאת מעל האינטואיטיבי יותר. עכשיו נראה למה. זאת אומרת, שתי הגדרות הן זהות. אבל ההגדרה הזאת היא סימטרית ב-A ו-B. וההגדרה הזאת היא לא סימטרית ב-A ו-B. אבל יוצא שכן. זה נראה עוד מעט.
עכשיו, קודם כל, למה ההגדרה הזאת, ההגדרה הזאת הן שוות? בוא נניח שיש לי דברים בלתי תלויים במובן הזה. בוא נסתכל עכשיו על ההסתברות של A חיתוך B. סליחה, A בהינתן B. ההסתברות של A בהינתן B, לפי ההגדרה של הסתברות מותנית, זה היחס בין שתי ההסתברויות האלו, הסתברות של A ו-B על ההסתברות של B. אז זה סתם הגדרה. Okay. עכשיו, אם A ו-B הם בלתי תלויים לפי ההגדרה הזאת, אז ההסתברות הזאת מתפרקת למכפלה של שתי הסתברויות. ואז אני מצמצם, ונשאר לי ההסתברות של A. אז בכיוון אחד הלכתי. כן? אם הם בלתי תלויים, במובן הזה, אז יש לי שהסתברות של A בהינתן B שווה להסתברות של A. אבל אותו דבר נכון גם לגבי התניה על B משלים. תראו, ההסתברות של A בהינתן B משלים, לפי ההגדרה של הסתברות מותנית, זה הסתברות של החיתוך על הסתברות של B משלים. עכשיו, מה ההסתברות של A חיתוך B משלים? אתם זוכרים את התמונה, מה אני רוצה פה? פה יש לי איזשהו A, פה יש לי B, אז ההסתברות של A חיתוך B משלים. כן, זה החלק הזה. או זה, סליחה, זה A חיתוך B משלים. אז ההסתברות של החלק הזה זה ההסתברות של A מינוס ההסתברות של החלק הזה, אבל ההסתברות של החיתוך. כן? אבל היה לנו פעם נוסחה כזאת, אז ההסתברות של A מינוס ההסתברות של A חיתוך B, על מה ההסתברות של B משלים? זה 1 מינוס ההסתברות של B. אבל מה? ההסתברות של A חיתוך B זה ההסתברות של A כפול ההסתברות של B. אז פה למעלה יש לי ההסתברות של A מינוס ההסתברות של A כפול ההסתברות של B, למטה 1 מינוס ההסתברות של A, מסתמצם, נשאר לי ההסתברות של A. כך שההגדרה נותנת לי את הדבר היותר אינטואיטיבי. וקל מאוד מאותן נוסחאות, פשוט להסתכל עליהן לא מההתחלה עד הסוף, אבל מהסוף עד ההתחלה, כן, להוציא גם את הכיוון השני. אז הן הגדרות זהות. אבל, מפני שההגדרה של אי תלות היא לגמרי סימטרית ב-A ו-B, זה נובע מהחישובים האלו שאם A ו-B הם בלתי תלויים, אז זה גם נכון שהסתברות של B בהינתן A שווה להסתברות של B בהינתן A משלים שווה להסתברות של B. אז אם אני מתחיל עם משהו סימטרי, אז זה מיידי, סליחה, שיש לי ש-A בהינתן B, B בהינתן A, כל ההתניות האלו נופלות. אז אלו מהוראות בלתי תלויים. אז נראה עוד דקה איך להשתמש בהם. עכשיו, לפני זה, יש נקודה אחת שאני רוצה להדגיש. שתי נקודות. הנקודה הראשונה היא שמוראות זרים הם אף פעם לא בלתי תלויים. מאורעות זרים לא יכולים להיות בלתי תלויים. שנשמע סמנטית לא כל כך נכון, אבל לפי כל ההגדרות זה כן נכון. כי מה קורה אם אני אומר שמאורעות הם זרים, זה אומר שאין להם חיתוך. אז אם אין להם חיתוך, מה זה אומר על הסתברות של החיתוך? הוא אפס. עכשיו, זה לא יכול להיות, סליחה, פה טעות. זה לא יכול להיות המכפלה של ההסתברויות, חוץ ממקרה אחד. כן? במקרה או שני מקרים. שאו ההסתברות של A או ההסתברות של B הוא 0. אבל אם יש לי שני מוראות שיש להם הסתברות חיובית,
ואין, והחיתוך הוא ריק, אז לא ייתכן, כן, שההסתברות של החיתוך זה המכפלה של שניהם, שתי ההסתברויות. עכשיו, איך רואים את זה? זה התיאור של מורות זרים. עכשיו, אם אני אומר לך ש-A קרה, אז B לא קרה. כן? הניסוי נתן לי כאן נקודה, אז הוא לא נתן לי שם נקודה. כן? אז רואים את זה מיד מהציור הזה. צריך להכניס איכשהו גם מילולי, כן? כי זה קצת מנגד את השימושים היומיומיים של המילים. אבל דברים בלתי תלויים, דברים זרים לא יכולים להיות בלתי תלויים. עכשיו עוד דבר. זרים מוגדרים על ידי כך שהחיתוך ביניהם הוא אפס? כן. אז זרים זה החיתוך ביניהם הוא אפס. כן? זאת אומרת, ברגע שאתה הולך להגדרה המתמטית של מה זה זר ומה זה התלות, אז אין בעיות. הדבר הבא שחשוב לזכור זה שאי תלות זה לא תכונה של מאורעות. זה תכונה, כן, של מידת הסתברות, של פונקציית הסתברות. Okay? אתם זוכרים, דיברנו על מרחבי הסתברות, אז במרחבי הסתברות היו לנו אומגה, שזה מרחב מדגם, היה לנו F שזה אוסף של כל מאורעות, ואחר כך P. עכשיו זה ה-P, כן, שהוא חשוב פה. וזה יותר טוב ממה שזרקו באוסטרליה. דוגמה, אני בוחר באקראי מריבוע הזה, נקודה באקראי מהריבוע. עכשיו ניקח דוגמה שזה לגמרי באקראי, זה מקרה הראשון. כך שההסתברות לבחור מכל תת ריבוע פה, כן, זה רבע. אז נגיד ש-A זה המאורע שהנקודה שאני בוחר זה בחצי התחתון של הריבוע. B זה שזה בצד השמאלי של הריבוע. עכשיו, ההסתברות של A, ההסתברות של B ברורים. בשני מקרים זה חצי. ההסתברות של A חיתוך B זה שאני בוחר מפה זה רבע. חצי זה רבע כפול רבע, אז המאורעות הן בלתי תלויים. ההסתברות ש-A בינתן בי, מה זה A בינתן בי? אתה אומר לי שבחרתי מפה, מה ההסתברות שזה נפל כאן? זה גם חצי. כן, אז הכל פה מאוד סימטרי, פה יש אי תלות, כן, בין A ו-B. אבל אני יכול טיפה לשנות את הסיפור. להגיד, אני בוחר כאן נקודה באקראי, אבל איכשהו זה לא אחיד. זה לא אחיד בצורה כזאת שההסתברות לבחור מאחד הריבועים האלו זה שמינית, פה זה שתי שמיניות, פה ארבע שמיניות. כן, אני לא יודע, זה לא מאוזן. עכשיו, ההסתברות של A במקרה הזה לבחור כאן זה חמש שמיניות. ההסתברות של B זה חמש שמיניות. ההסתברות של A חיתוך B, זה החלק הזה, זה ארבע שמיניות. וארבע שמיניות זה לא חמש כפול חמש. על 64. כך שהמוראות לא משתנים פה. אבל המשקלות, כן? משקלים, משקלות, משקלות. משקלים. אז המשקלים, כן, או ההסתברויות של המאורעות, כן משתנים. כן, אז זה דבר שהוא גם חשוב להכניס איכשהו למוח, שאי תלות, אתה לא יכול לבדוק אי תלות רק על זה שאתה מסתכל על המאורעות. ומה שחשוב פה זה ההסתברויות שאתה נותן למאורעות. בקייס ראשון, אז יש לך אי תלות? בקייס ראשון, יש לי אי תלות, בקייס שני, אין לי תלות. והדרך היחידה שאני יכול לבדוק את זה, זה שאני מסתכל על ההסתברות של החיתוך בשני מקרים, אני מסתכל על המכפלות של ההסתברויות,
ואו שזה שווה, או שזה לא שווה. ואם זה שווה וזה במקרה שווה? אז זה יתלות. אז זה יתלות. ברגע שהם שווים, יש לי יתלות. שאלה אחרת הייתה? אוקיי. אז זה תכונה של ההסתברויות, ולא תכונה של המאורות בעצמם. עכשיו, עם יתלות אפשר לעשות דברים יותר מעניינים. או יותר מהר. למשל, פה יש לנו אותו הסיפור של מערכת. צריך לעבור מצד שמאל לצד ימין. אבל עכשיו אני הולך להגיד לכם ששתי המכונות האלו הן בלתי תלויות אחת בשני. אז אני נותן הרבה פחות אינפורמציה. האינפורמציה, או נראה פחות, אני נותן מידע שמכונה יכול... מכונה ראשונה עובדת 90% של הזמן, השנייה 80% של הזמן, ואין תלות בין A ו-B, בין 1 ו-2, אז אני לא צריך להגיד לך, כן, ש-95% של הזמן שהראשון עובד, השני לא עובד, לא משנה. Okay? רק כמה זמן כל אחד עובד, או ההסתברות שכל אחד עובד. וכשהמצבים של שני המכונות האלו הם בלתי תלויים. זה המון מידע. ואז קל לי לחשב ההסתברות שיש לי פה מסלול משמאל לימין. אותו דבר, שיש מסלול זה שאו אחד עובד, או ששניים עובד, או ששניהם עובדים. טוב, אז זה אחד, שתיים. עכשיו מינוס ההסתברות של החיתוך, ששניהם עובדים. טוב, ההסתברות של הראשון זה 0.9, ההסתברות של השני זה 0.8, ההסתברות ששניהם עובדים, זה מכפלה של שתי ההסתברויות האלו. אז מינוס 0.9 כפול 0.8, אז 98% של הזמן יש לי מעבר מצד אחד לצד שני. אז אי-תלות זה דבר שמקל, די מקל על חישובים. אז זו הדוגמה הזאת. עכשיו, פעם ראשונה בקורס הזה, אנחנו יכולים להטיל מטבעות לא מאוזנים. דבר שלא יכולנו לעשות עד עכשיו. פה אני אקח מטבע, ואני אטיל אותו פעמיים. עכשיו, זה ברור שאין תלות, עכשיו, ברור, מה זאת אומרת ברור? זה ברור פיזית, שהתוצאה של הראשון, של ההטלה הראשונה, לא משפיע על ההטלה השנייה. אוקיי? אני יודע מה ההסתברות ל-H, H ופאלי, אני יודע מה ההסתברויות, ופיזית אין קשר בין שתי ההטלות. כך שאם אתה אומר לי שבהטלה הראשונה יצא H, זה בכלל לא נותן לי מידע על ההטלה של השנייה, וזה לא משנה לי הסתברויות. אז אני יכול עכשיו להשתגל על כל ההסתברויות קשורות להטלה הראשונה והטלה השנייה, כהסתברויות של מוראות בלתי תלויים. ועכשיו אני יכול לחשב הסתברויות. ההסתברות של H ו-H זה מכפלה של הסתברויות. אז בעצם זה איזו הסתברות של H זה P, הסתברות של H עוד פעם זה P, אז יש לי P בריבוע. ההסתברות של HT, הסתברות של P ל-H הזה, הסתברות של Q ל-T הזה, אז יש לי PQ. וכך אני ממשיך למלא את הטבלה. עכשיו, בניגוד למקרה של מטבעות מאוזנים, אני יש לי עכשיו מרחב הסתברות עם ארבעה מצבים, ארבעה דברים בתוך אומגה, עם הסתברויות שונות. ואני יכול לבנות, אם אני רוצה, טבלה, כן, של רק תוצאות בסיסיות, אם אני מסתכל רק על מספר H'ים שהתקבלו, אז אני יכול לבנות את זה מפה,
אני יכול לקבל 0 h עם הסתברות q בריבוע, אני יכול לקבל h1 עם הסתברות פעמיים pq, כי יש לי שתי דרכים לקבל h1, ויש לי רק דרך אחת עם הסתברות p בריבוע, לקבל שני h'ים. וזה דבר שצריך להיות די קל, ונעשה את זה עוד מעט, להכליל להרבה הטלות. עכשיו זה אי-תלות. עכשיו עם זה גמרנו נושא. כל מה שנשאר זה תרגילים. עכשיו אני רוצה איזשהו כלי חדש, והכלי החדש הזה, שיש לו שם, זה חוק ההסתברות השלמה, לפחות בעברית. אני אף פעם לא שמעתי באנגלית שמישהו קורא לזה The Law of Total Probability, אבל מאז שאני בטכניון זה חוק ההסתברות השלמה. אוקיי? עכשיו, הרעיון של חוק ההסתברות השלמה, אנחנו בעצם כבר ראינו בדוגמאות. בואו ניקח ניסוי עם שלבים. אז אני עושה משהו בשלב הראשון, מקבל תוצאה, ולפי התוצאה של השלב הראשון, משהו קורה בשלב השני. ואני רוצה לדעת מה ההסתברות שבשלב השני אני רואה תוצאה מסוימת. אז איך אני יכול לחשב ההסתברות של תוצאה בשלב השני? אני יכול לחלק אותו לפי מה שקורה בשלב הראשון. אני מקבל תוצאה כזאת בשלב השני ותוצאה כזאת בשלב הראשון. תוצאה בשלב השני ותוצאה אחרת בשלב הראשון. ואיכשהו לחבר דברים. מתי זה יעזור לי? זה יעזור לי כאשר זה קל לחשב הסתברויות של השלב הראשון והסתברויות מותנות בשלב השני. טוב, 20 שנה ואני עדיין פוגע. לא שאני בן 20, אני רק זורק 20 שנה. פה הכלל. כן? ובואו נסתכל קודם כל על התיאור. ציור. הציור מסביר מה המשפט. ציור אומר ככה, פה יש לי אומגה, זה כל המרחב. אני לוקח חלוקה של אומגה. עכשיו, אם אתם זוכרים מה זה חלוקה של אומגה, פשוט מחלק את כל המרחב לקבוצות, ב-1, ב-2, ב-3, ב-4, עד כמה שאני צריך, כך שהחלוקה זה למאורעות או לקבוצות זרים, אבל האיחוד של כולם זה אומגה. ואז מה שאני רוצה לחשב זה הסתברות של A. עכשיו, מה ההסתברות של A? ההסתברות של A זה הסתברות של החלק הזה, פלוס ההסתברות של החלק הזה, פלוס ההסתברות של החלק הזה, פלוס ההסתברות של החלק הזה. כי כל החלקים האלו הם זרים. אז ההסתברות של A, זה ההסתברות של A, חיתוך, תראה, האיחוד הגדול הזה זה כל אומגה, אז A חיתוך כל אומגה זה A. אז פה לא אמרתי כלום. זה הסתברות של האיחוד של A וכל חלק, זה איחוד של זה, איחוד של איחוד זה, איחוד של זה. כל החלקים האלו הם זרים, אז הסתברות של איחוד זה סכום של הסתברויות, אז פה הסתברויות, סכום של הסתברויות, והסתברות של חיתוך, אני יכול לכתוב מנוסחת המכפלה כמכפלה של הסתברות של A בהינתן BK כפול הסתברות של BK. כך שזה לא חישוב מי יודע מה. אני מחבר את הכל, אני מגיע למעלה שם למה שידוע כחוק ההסתברות השלמה. וכך אני יכול לחבר הסתברויות של, או לחלק הסתברות של משהו גדול
לחלקים יותר קטנים. ועם זה גמרנו השיעור השלישי. לא, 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 כן. אז אני אחזור עוד פעם, להסביר עוד פעם ונעבור לדוגמה. אני רוצה הסתברות של A, ואני מחלק את כל המרחב לאפשרויות שונות. אלו הבים שלי. ואז אני אומר איך B יכול לקרות, איך A יכול לקרות. A יכול לקרות יחד עם B1, או זה יכול לקרות יחד עם B2, זה יכול לקרות יחד עם B3 וכו'. זאת אומרת, זה כל המרחב פה שאני מחלק לבים. כל המרחב, כל האומגה, כל העולם. Okay? אני מחלק לבים. אז בואו ניקח דוגמה, ואולי בדוגמאות יהיה יותר ברור. אוקיי, זה כבר מההרצאה הרביעית. לא עשו את זה טוב היום. אוקיי, פעם ראשונה עם קלפים. אני עכשיו בוחר שני קלפים מ... מה זה pack of cards בעברית? חבילת. אוקיי. חפיסה. כן? חפיסה. אני אמשיך ללמד את הקורס הזה עד שאני מכיר כל המושגים בעברית. או שהם יוציאו אותי מפה באלונקה. שזה יכול לבוא קודם. אז אני בוחר שני קלפים באקראי מחפיסה של 52 קלפים. אין ג'וקר. עכשיו, לאלה שלא משחקים, כן, 52 קלפים בחפיסה, חצי מהם שחורים, חצי מהם אדומים. מה ההסתברות שהשני שאני מוציא הוא שחור? אז ההסתברות שהשני הוא שחור. עכשיו זה בדיוק מתאים עכשיו לחוק ההסתברות השלמה. מה שמעניין אותי זה השני, אני אחלק את העולם שלי, הבים, אני אחלק לפי מה קורה בקלף הראשון. Okay? אז חוק ההסתברות השלמה אומר, ההסתברות של A זה הסכום של ההסתברויות של A, זה שהשני הוא שחור, בינתן, כן, כל הדברים שיכולים לקרות בהתחלה. אז בינתן הראשון הוא שחור או הראשון הוא אדום, כפול ההסתברות שהראשון הוא שחור, הראשון הוא אדום. אז ההסתברויות הן קל לחשב. ההסתברות שהשני הוא שחור בינתן שהראשון שחור. עכשיו, אם הראשון הוא שחור, אז קודם כל נשארים לי רק 51 קלפים, כי אחד הוצאתי, ונשארים לי רק 25 שחורים. יש לי 25 אפשרויות לבחור שני שחור, אם אני יודע שכבר הוצאתי שחור, כפול ההסתברות של חצי שהראשון הוא שחור, כי שם יש לי 26/52. פלוס מה? ההסתברות של השני שחור בינתן שהראשון הוא אדום. טוב, הראשון הוא אדום, אז נשארים לי 26 שחורים, סך על 51 קלפים, וההסתברות של הראשון הוא אדום זה חצי. מחבר את הכל, יוצא לי חצי. כן, אז זה לא משנה. וזה בדיוק ההסתברות שגם הראשון היה שחור. זאת אומרת, זה דבר שכבר דיברנו עליו קצת, הסיפור הזה לא משנה אם מדובר על הפעם הראשונה או הפעם השנייה שאני עושה דברים. בגלל, לא, הם לא בלתי תלויים. הם לא בלתי תלויים. אז הטענה הייתה שזה לא משנה כי הם בלתי תלויים. עכשיו המורות הם לא בלתי תלויים. ההסתברות שהשני הוא שחור הוא חצי, חישבנו. ההסתברות שהשני הוא שחור בינתן שהראשון הוא לבן,
כן? הוא רואה 26 על 51, אז הוא יותר גדול מחצי. אז פה מה שקורה בראשון ובשני, הם תלויים. אבל ההסתברות שהשני יוצא כמו, ההסתברות שהשני הוא שחור, זה בדיוק ההסתברות שהראשון הוא שחור. עכשיו, אותו הסיפור בעצם רק עם מספרים אחרים. וזה הסיפור של השוקולטים. אז יש לי קופסת שוקולטים, יש לי אין שוקולטים בקופסה, וכי מהם הם מורלים. כן? אז כי לא טובים בתוך אין, סך הכל. אני בוחר שני שוקולטים, בוחר ראשון, בוחר שני, והשאלה הייתה אם כדאי לי להיות ג'נטלמן ולתת לאחותי, כן, לבחור קודם או לא. כן? אז בואו נחשב מה ההסתברות שהשני מורעל. אז אותו הפרינציפ. ההסתברות של A זה סכום של ההסתברות של A בינתן כל הדברים האחרים כפול הדברים האחרים. אז במקרה הזה, B1, B2, זאת אומרת, החלוקה זה רק לשני דברים, שהראשון הוא כן מורעל, הראשון לא מורעל. טוב, אז ההסתברות שהשני מורעל בהינתן שהראשון מורעל, אז הוצאתי אחד, אז יש לי רק N-1 שוקולדים, הוא היה מורעל, אז יש לי רק K-1 שנשארים שמורעלים. כפול ההסתברות שהראשון מורעל יש K על N, פלוס מה? ההסתברות שהשני מורעל יש לי K עדיין לא טובים על סך הכל N-1, ומה ההסתברות שהראשון הוא בסדר? זה מספר הטובים, שזה N-K, על סך הכל מספר שהיו לי בהתחלה זה N. טוב, עושים את החישוב, יוצא K חלקי N, שזה ההסתברות שהראשון מורעל. זאת אומרת, זה לא משנה אם זה הראשון או השני. אבל עוד פעם זה מאוד ברור שאין לך אי תלות בין הראשון והשני. דוגמה קיצונית, יש רק שוקולד מורעל אחד, כן? בקופסה. אז אם אני אומר לך שהראשון הוא מורעל, אז אני יודע שהשני לא. מכתחילה, כל שוקולד שם היה לו הסתברות של K/N שהוא מועל, כשאתה לא יודע שום דבר. כן. אבל מה שאני אומר פה זה הבחירה השנייה והבחירה הראשונה, יש פה תלות. זה לא כמו המטבע. כשאני מטיל את המטבע, זה שאני רואה H פעם ראשונה, זה שאני רואה H פעם ראשונה במטבע, זה בכלל לא אומר לי מה שאני רואה פעם שנייה. Okay? אבל זה שאני הוצאתי אחד מורעל, זה משנה לי את ההסתברות של השני. כן. אז בעצם P של השני זה 0. כן. אז 0 שווה ל... אז זה ישתדל. אם K שווה ל-1, אז השאלה היא כזאת, מה קורה אם K שווה ל-1 פה? עכשיו, אם K שווה ל-1, אז פה יש לי 0. נכון. כן? אז יהיה לי רק הסיפור הזה. אז יהיה לי 1 כפול N-1. על N-1, יהיה לי 1 חלקי N. 1 חלקי N. זה ההסתברות שהשני מורעל. מה ההסתברות של הראשון מורעל? 1 חלקי N. כי יש 1 בין N. אבל השני ההסתברות שלו 0, לא? לא. פה יש לי 0. אז החלק הזה נעלם לי. אבל התשובה נשארת נכון. עכשיו, נראה, אז אני שמעתי הסבר מאוד יפה מחבר שלי במתמטיקה, שמוכיח את המשפט בצורה הזאת. אומר, מורעל לא מורעל, כן? אז אני בוחר אחד, כן? מה ההסתברות של השני הוא בצבע אחר?
לא יודעים, אולי זה אותו דבר, אולי זה לא אותו דבר. עכשיו, אני אבחור אותם ככה, ביחד. כן? בחרתי אותם ביחד, אז אם בחרתי אותם ביחד, אין הבדל ביניהם. כן? הכל פה סימטרי. עכשיו, תגיד לי איזה הראשון. תבחור אתה מה הראשון, כן? שזה הראשון. כן? אבל רגע, זה בכלל משפיע על ההסתברויות. זה שאני קורא לימין ראשון במקום לקרוא לשמאל ראשון, כן? בחרתי אותם ביחד. ההסתברויות היו זהות. אז זה שעכשיו אני נותן שמות, ראשון שני, מה זה משנה? שזה בא מאוד יפה, זאת אומרת, אני אוהב אותו, אבל לא הייתי משתמש בו בבחינת סוף סמסטר. אבל זה למה זה עובד. עכשיו, זה ברור שהסיפור הזה הוא לא קשור לא לשוקולטים, הוא לא קשור לקלפים. זאת תוצאה מאוד מאוד כללית. מה המשמעות של הפי של השנים הוא רעיל והפי של הראשון רעיל? זה מה המשמעות. אבל יש איזה משמעות כלשהי? כן, אז השאלה מה המשמעות של הראשון מרעיל והשני, או השני מרעיל. המשמעות של זה שברגע שאתה יודע, זה כדאי לתת את זה לאחותך. אבל חוץ מזה לא. עכשיו, זה לא לוקח הרבה להבין מפה שההסתברות שהשלישי מרעיל, זה גם ההסתברות של השני וגם ההסתברות של הראשון. אבל אין לנו את הנוסחה המתאימה לחשב את זה, אבל ברגע שאין הבדל בין הראשון לשני, לא יכול להיות הבדל בין הראשון לשני והשלישי. יש פה איזשהו ערבוב שהוא עושה את כל הסיפור סימטרי. בואו ניקח עוד דוגמה, ואז הפסקה קטנה. עכשיו, מה יכול להיות יותר כיף מאשר לזרוק מטבעות ולהטיל קוביות? סליחה, הפך, להטיל מטבעות ולזרוק קוביות, ולעשות שניהם ביחד. בואו נעשה שניהם ביחד. עכשיו אנחנו מתחילים לראות דוגמאות טיפה יותר מסובכות. אז קודם כל אני מטיל מטבע. מטבע לא מאוזן, או לא בהכרח מאוזן. יש לו הסתברות של P לקבל H. עכשיו, השלב השני של הניסוי תלוי בתוצאה הראשונה. אם אני מקבל H, עכשיו אני מטיל קובייה סטנדרטית. עם שש פאות, כל אחד עם הסתברות שישית. אם אני מקבל T, כן, אז אני הולך לחנוכה, אני זורק קובייה רק עם ארבע פאות, שהם כולם אותו דבר. זאת אומרת, לכל פאה יש אותו ההסתברות, ולא רק זה, אני זורק את זה פעמיים. עכשיו, בסוף אני מסתכל על סכום, ואז אני מסתכל, אז בשני מקרים אני זורק פעמיים. עכשיו, מה ההסתברות שהסכום שאני רואה הוא שבע? כן? אבל איך אני יכול לראות סכום של שבע? סכום של שבע, אני רואה סכום של שבע, בינתן שאני זורק את הקובייה עם שש פיות, כפול ההסתברות שאני זורק את זה שש פיות. או אני רואה שבע, בינתן שאני זורק את זה עם ארבע פיות, בינתן ההסתברות של ארבע פיות. עכשיו, אם זה הקובייה הרגילה שלנו, מה ההסתברות לראות שבע? עכשיו, אם אתם זוכרים את הטבלה הגדולה, שמה קורה שאני זורק שתי קוביות, אני יכול לקבל 1-1, 1-2, כן, 1-3, 1-6, 2-1, 2-2, כולי. איך אני מקבל 7? אם יש לי 1-6, 5-2, 4-3, זה הלחזון. כן? אז כמה אפשרויות יש לי? יש לי 6 אפשרויות מתוך 36. כפול, מה? כפול הסתברות שאני דווקא זרקתי את המטבע הזה, את הקוביה הזאת, וזה P. איך אני יכול לראות שבע אם אני זורק קובייה עם רק ארבע פאות?
אז אני צריך לראות 3 ו-4 ו-4 שלו, או 4 3, אז יש לי רק שתי אפשרויות. כמה אפשרויות סך הכל יש לי? 4 כפול 4, 16. אז זה ה-2, ה-16, כפול הסתברות שאני רואה את ה... שאני בכלל זרקתי את הקוביה הזאת, זה 1 מינוס פי. מחבר את הכל, מקבל נוסחה כזאת. עכשיו, אחד הדברים שתמיד כדאי לבדוק בשלב הזה, זה אם הנוסחה בכלל נראית סבירה. למשל, שני מקרים קיצוניים פה. זה אחד מהם שפי שווה לאפס. למשל, פי שווה לאפס אומר שהסתברות לקבל h זה אפס. זאת אומרת שבעצם אני אף פעם לא אזרוק את הקובייה עם ששת הפאות. אני רק זורק את זה עם 4 פאות, ואז מה ההסתברות לקבל 7? רגע, זה כבר חישבנו, זה 2 על 16. עכשיו, אם פי שווה ל-0 נותן לנו את זה, 2, זה נותן לנו שמינית, אבל שמינית זה לא רחוק מ-2 על 16. וגם אם פי שווה ל-1, קל מאוד להציב פה ולראות מקבלים שישית. טוב, בואו ניקח הפסקה של 10 דקות ונמשיך.